שלום, אלוף משנה במיל יוסי לנגוצקי, מי שהקים ופיקד ראשון על מדור מבצעים מיוחדים באמ"ן, פיקד על היחידה הטכנולוגית מבצעית באמ"ן, יחידה 81, 5 שנים, וכמו כן בחייו האזרחיים הוליך כגיאולוג לגילוי שדה הגז תמר. ערב טוב. אתה פרסמת אתמול מאמר בעיתון הארץ שעוסק גם בנושא המנהרות וגם בנושא הלייזר. אז בבקשה, תציג את הדברים ככה בצורה רחבה, יותר מה שאפשר במאמר בעיתון. קדימה. אוקיי. משפט אחד כהקדמה. אני הולך לדבר על נושאים שעסקתי בהם אחד לאחד אישית שנים רבות. דבר אחד. דבר שני, הכותרת של המאמר שהתפרסם בארץ אתמול היא לא הקשיבו ולא מקשיבים, אבל כשאני שלחתי את זה לארץ, הם שילו את הכותרת. הכותרת שאני כתבתי, דברה הייתה מצעד האיוולת של מערכת הביטחון. אוקיי. אני מתכוון לדבר פה. אני השתחררתי, הייתי בצבא קבע רק 10 שנים, השתחררתי ב-79, ומאז, במהלך השנים, התעסקתי בהתנדבות בשני הנושאים שאני הולך לדבר להם היום. אחד זה נושא מלחמה באיום המנהרות, שבו בשנת 2004 התנדבתי להיות והתמניתי להיות יועץ הרמטכ"ל לנושא מלחמה באיום המנהרות. והנושא השני הוא נושא של השימוש בלייזר הכימי, הוא הנאוטילוס, הסקייגארד, נושא שאליו הצטרפתי לקבוצה שבראשה עומד דוקטור עודד עמיחי, איש רב פועלים התחיל את נושא הלייזרים ברפאל, ואליו הצטרפו עוד כמה אנשים אחרים, ואנחנו קבוצה שמלווה את הנושא הזה משנת 2005. אני אתחיל עכשיו, שני הנושאים האלה מהווים איום קונקרטי למערכה שאנחנו נמצאים בה, או למערכה שיכולה להתפתח עם החיזבאללה. אני אתחיל אולי עם השורה התחתונה. אם תתפתח מלחמה או מערכה אמיתית עם החיזבאללה, העורף הישראלי עלול לספוג אבדות כבדות, כולל המתקנים האסטרטגיים שלנו הביטחוניים, כשאנחנו עם כל האמצעים שהוכנו במהלך השנים, לא נוכל לעמוד בפרץ במידה שאנחנו היינו רוצים. זאת מכיוון שאני אספר לכם כרגע איזה דבר חמור קרה מערכת הביטחון בעבר שמנע את יישום הלייזר שאלך לדבר עליו. נושא שני, נושא המנהרות, שהוא נושא מאוד אקטואלי, כפי שכולכם יודעים, בפרט מנהרות ההגנה, המנהרות הלוגיסטיות של החמאס ברצועת עזה, מה שנקרא עזה תחתית, ולא שיש לי חדשות בשבילכם, אבל למי שלא יודע, גם דרום לבנון מחוררת במנהרות במידה מדהימה. כשלנו בעצם, אני אשתמש בלשון עמתה, אין פתרונות משמעותיים כדי להתגבר על הבעיה. זו דעתי. נתחיל בנושא הלייזרים. ב-1996, כשקריית שמונה חטפה קטיושות מלבנון, פנה שמעון פרס, שהיה שר הביטחון או ראש הממשלה, אני כבר לא זוכר בדיוק, לקלינטון, נשיא ארצות הברית, בבקשה לפתרון בתחום הלייזר. לא היו אז בעולם שום פעילויות לפיתוח לייזר כמערכות נגד טילים או נגד רקטות. ממשלת ארצות הברית נכנסה לעניין, בחרה את חברת דורטרופ גרומן, שהיא אחת מחברות הדגל הגדולות ביותר בארצות הברית, לנושאים מתוחכמים, שמו בנושא 400, אני חוזר עוד פעם על המספר, 400 מיליון דולר, ובאמת הצליחו לעשות מה שנקרא הבקעה בינלאומית.
הצליחו בשנים 2001 עד 2004 לפתח מערכת לייזר ששם הקוד שלה זה היה נאוטילוס, שהיא בניסויים שבוצעו בארצות הברית, ניסויים קפדניים מאוד, שבהם נורו 48 טילים, פגזים ורקטות, הגיעו להישג של 100%. אני חוזר, הישגים של 100%. יש לכך כל מיני אישורים. לשון הרע, שמאוד מעורבת בסיפור, מכחישה את זה, אבל אפשר לבוא, להביא אפילו ציטטות של האלוף בן ישראל, שהיה בראשית שנות ה-2000 ראש מפאת, שאכן הניסויים האלה היו 100% הצלחה. עד לכאן. עכשיו, המערכת הזאת הייתה לא מערכת מבצעית, זה היה המודל הראשון, הפרוטוטייפ. אבל האמריקאים המשיכו הלאה ופיתחו מערכת מבצעית מנוידת, שבנויה לפי כל הדרישות שזאת תהיה מערכת מבצעית. ובשנת 2004 רשמה חברת נוטלו גרומן בארצות הברית פטנט למערכת הזאת. אני אחזור על דברים שאולי הם ידועים, אבל בכל זאת, כשרושמים פטנט, זה לא נכנסים ואומרים, הבאתי נייר, תאשרו לי, צריך להוכיח את כל הביצועים ואת כל התכונות שמייחסים למערכת. דהיינו, היעילות המבצעית שלה, הממדים שלה, שהוגדרו בסך הכל כטריילר, הגובה שלה לא כפי שאחר כך הם השמיסו וסיפרו סיפורים, הבטיחות, הביטחון שלה וכדומה. ובעצם משנת 2004 הייתה מערכת מאושרת על ידי משרד הפטנטים האמריקאים. אישרו את זה גם בקונגרס, אני לא רוצה להיכנס לזה, לא רוצה לרדת לרזולוציה שכאלה. אגב, ב-2003 גם נוטרופ גרומן הציע למדינת ישראל לעשות דגם מוטס, שיהיה יעיל לטווחים הרבה יותר גדולים, וההצעה הזאת בכלל לא התקבלה. בשנת 2005, מדינת ישראל, קרי משרד הביטחון, החליט לעצור את הפרויקט. למה? עד היום איש לא בירר, איש לא בדק. הוציאו 400 מיליון דולר, אני חוזר, הוציאו 400 מיליון דולר, לפתח אמצעי שאמור היה להגן על מדינת ישראל בפני טילים, שאין שום פתרון אחר, והחליטו להפסיק את הפרויקט. בן ישראל, אלוף בן ישראל, בשנת 2005, לאחר שהפסיקו את הפרויקט, אמר מצוטט שההחלטה הזאת תהיה בכייה לדורות, ולא ידע את אשר אמר. וראה זה פלא, בשנת 2006, שר הביטחון דאז, אמיר פרץ, מחליט לתת עדיפות עליונה לרעיון שקוראים לו כיפת ברזל. למניעת אי הבנות, כדי שאנשים לא יהיו במתח, אני מעולם לא הייתי נגד כיפת ברזל. הבעיה של כיפת ברזל איננה טכנולוגית, זה הישג טכנולוגי מרשים מאוד, אלא שמבחינה כלכלית, זה נושא שמדינת ישראל לא יכולה להתמודד איתו, ותכף אני אסביר. אוקיי. ב-2007, מדינת ישראל מחליטה לעשות, שימו לב, כלומר, מדינת ישראל הפסיקה את הפרויקט שלה לשום פתרון אחר, ב-2006 החליטו להיכנס לנושא שקוראים לו כיפת ברזל, ולהתעלם מזה שהייתה אפשרות אחרת שבכלל עשו אותה. ב-2007, מדינת ישראל מכריזה על מכרז. המכרז הזה מתחרות שתי הצעות, אולי יותר, אני יודע, על שתיים לפחות. אחד, כיפת ברזל, אבל כיפת ברזל שנכנסה את המכרז עוד לא עברה את שלב הוכחת ההיתכנות. כלומר, היה רעיון יוצא מן הכלל, אבל עוד לא היה ברור שהוא בר היתכנות. מעולה עומדת ההצעה של נוטלוב גרומן לגבי מערכת מבצעית של סקייגארד. והנה מה שקורה. מתחיל מסע
של השמצות, גם פנטזיונריות, גם הליקויים שישנם כביכול במערכת סקייגרד, זאת המערכת האמריקאית, כולל האשמות שאנחנו, הצוות המתנדב שמנסה לדחוף את העניין הזה, עושה את זה מטעמים כלכליים. יש לי על זה מכתב במשרד הביטחון. משרד הביטחון יצא בהכרזה שאנחנו, אנשים שמתעסקים בלייזרים, עושים את זה לסובת הנאה פרטיות. לא יאומן כי יסופר. אוקיי. אגב, אני רוצה פה לציין שלא אשכח שמי שעומד בראש הצוות שעוסק בלייזרים, אנחנו היום כארבעה אנשים, זה דוקטור עודד עמיחי, שהיה איש בכיר מאוד ברפאל, ועסק היה מהחלוצי הפיתוח של הלייזרים, ועוד אנחנו שלישיית אנשים אחרים, שניים ביניהם קשורים ממש בלייזרים, ואני עבדכם הנאמן, אומנם לא עסקתי בלייזרים, ואינני מתיימר להיות מומחה ללייזרים, אבל 5 שנים פיקדתי על פיתוחי הטכנולוגיות של המודיעין, ותקופת פיקודי זכתה יחידה על פיתוחים טכנולוגיים מדעיים שזכו לפרסי ביטחון ישראל, מה שמעיד שהיה לי רקע מתאים, וכל מה שאני אומר לא בא אלא על סמך רקע מסוים. מה הציעה חברת נורת'רופ גרומן במכרז שבו נפנפו אותה? היא הציעה, אגב, כל המסמכים, כל מה שאני אומר לכם כרגע מתועד, ממוסמך ומדויק במיליון אחוז. מערכת נורת'רופ גרומן הציעה למערכת הביטחון להעמיד לרשותה תוך שנה וחצי, שנתיים, 3 מערכות מבצעיות. כלומר, יותר מזה. וכל זאת שבהסכם שיחתם איתה יאמר שאם היא לא תעמוד בלוחות הזמנים, ואם היא לא תיתן ולא תעמיד לרשות מדינת ישראל מערכות שמבצעות את מה שמערכת הביטחון דורשת מהם, הם ישלמו על זה קנסות. עד לכאן הגענו. במילים אחרות, אם מדינת ישראל לא הייתה זורקת לכל הרוחות את מערכת הלייזר הכימי, לאחר כל ההשמצות שהושמצנו, ניתן, ואם היו מתקשרים לעשות את הדבר הזה, אגב, לא אמרנו אף פעם שלא ימשיכו עם כיפת ברזל, תכף נדבר גם על כיפת ברזל, מדינת ישראל יכלה, הייתה יכלה להיות החל מ-2009, כלומר לפני 15 שנה, מוגנת במערכות לייזר. עכשיו, אולי קצת להסביר יותר. ב-2009 היו צריכות להיות 3 מערכות, ואחר כך בכסף שכל חצי שנה ניתן להכניס מערכת תוספת. כל אחד יכול לבוא, כמובן, לבוא ולשאול מה בעצם הביצועים של מערכת הלייזר הזאת, ומהו ההבדל הגדול בינה לבין כיפת ברזל. כיפת ברזל שהיא בהחלט ראויה לכל שבח, יש מגרעת אחת. כל ירי שלה הוא בסדר גודל של מעל $100,000. בדרך כלל יורים גם 2 יחידות, אז זה נגיד $150,000. ירי של קרן לייזר עם אותה אפקט של כיפת הברזל, $2,000. אני חוזר ואומר, מצד אחד מערכת שכדי שהיא תהיה מבצעית, כדי שיחילו למלאים, כל יום של ירי, של מלחמה, מול אלפי הטילים של אויבינו, צריך לעלות לנו מאות מיליוני דולרים. מדינת ישראל לא יכולה לעמוד בזה. וכבר היו דברים מעולם, שמדינת ישראל פנתה לארצות הברית בבקשה לסייע בידה באספקת טילים נוספים. כלומר, מצד אחד מערכת מבצעית, שהביצועים שלה זהים לכיפת ברזל, העלות שלה לירי $2,000 לעומת 100-150 אלף דולר. וזה נגמר בעצם הסיפור. במילים אחרות, השורה התחתונה של כל מה שאני סיפרתי, אני אולי אקדים ואומר דבר נוסף. הפרשייה הזאת, שבה הייתי שותף בצוות, זהה באיוולת שבה,
ואולי אם ייבדק בוועדת חקירה לאחר המלחמה, שאם תפרוץ עלינו חס וחלילה ונסבוק כהוגן, למה פסלו את המערכת הזאת, מה היו סיבות האמת, האם זה באמת היו סיבות טכניות מדעיות, או שזה היה איזשהו קשר, אני מרמז פה, אני לא יודע אם היה או לא היה, שהיו אינטרסנטים שרצו שזה לא יקרה מטעמים שלהם, זה מקרה כמעט זהה לסיפור שאני אספר לכם יד עכשיו על סיפור המנהרות. בשני המקרים, הגוף שקוראים לו מפאת, שהוא הגוף שאחראי, גוף משותף למשרד הביטחון ולצה"ל, לראשית פיתוחם של מערכות, לא לפיתוחם, אין לו ניסיון בפיתוח, הגוף הזה הוא שלכאורה, אני צריך להיות זהיר, וצריך להיבדק, אבל מתוך ידע אישי שלי, אני חושב שאני שוגה, אחראי גם להחלטה השגויה מאוד בנושא פסילת הלייזר, וגם לאימפוטנציה בנושא המנהרות. אני אעבור לנושא המנהרות. מנהרות ככלי מלחמה, שהיתרון שבו, של מי שמבצע את המנהרה כלפי האויב, הוא שהוא יכול, אם לא להצליח, לפחות לנסות להפתיע את האויב, במקום ובזמן, בפעולה שהאויב לא יודע שהולכת לקרות, מכיוון שהיא מוסתרת, תחת פני האדמה. הרעיון הזה הוא רעיון, איך אומרים, של אלפי שנים, עם הרבה מאוד סיפורי אלף לילה ועוד לילה, ואנחנו לא ניכנס לזה, אנחנו לא נגיע אל העת החדשה. זה 40 שנה, אני חוזר, כל מה שאני אומר לכם מתועד, זה 40 שנה שמערכת הביטחון יודעת שאויבינו קוראים מנהרות. נקודה. אני אגיע ממש אל המקרה הספציפי שאני נכנס אליו, בסוף, בשלהי שנת 2004, נהרגו 16 חבר'ה לאור ציר פילדלפי. הרעש במדינה היה גדול, התקשורת עסקה בזה רבות, שם החמאס חפר מנהרות תופת אל מתחת למוצבים שאנחנו בנינו, והאסון היה גדול. באותה תקופה, אני גיאולוג, עסקתי בחיי האזרחים, אגב באותה תקופה עסקתי בפרויקט התגלית של שדה תמר, זה מעניין שהדברים קרו במקביל. ופנו אליי אנשים שהיו קשורים לפרויקטים סודיים שאני לא יכול לספר מהם. ואמרו לי, כל אחד בנפרד, כמה אנשים, יוסי, מה אתה אומר? אמרתי, מה אני יכול להגיד? אני יושב בבית. שמע, דחילק, תעזור. אוקיי. פניתי לחברי אמיר דרורי, אמרתי לו, מה אתה אומר? להתנדב? הוא אומר לי, יוסי, מיד תעשה זה, הם צודקים. הרמתי טלפון לבוגי שהיה רמטכ"ל, ובתוקף העבר שלו, שהיה גם מפקד סיירת מטכ"ל, היה מודע לדברים שעסקתי בהם ביחידה הטכנולוגית מבצעית של אמ"ן. לבוגי יעלון. היה רמטכ"ל. כן. אמרתי, בוגי, תשמע, יש לכם בעיה, אני שומע שקורים דברים קשים, אני מוכן לבוא ולעזור. לבוא, אומר לי, בוודאי, תבוא מיד. חברים ששמעו על כל הסיפור, אמרו לי באותה עת, יוסי, רוצים להביא אותך... באיזה שנה זה היה? דצמבר 2004. כן. אותם האירועים של פילדלפי, הזכרתי. כן. ואז... אמרת חברים, חברים ששמעו... חברים אמרו לי, יוסי, הולכים להביא אותך כעציץ, כדי להעביר את המונח עציץ, כלומר, לפרש את זה למקרה שלי, מערכת הביטחון עכשיו תבוא ותגיד, הביאו את יוסי, הוא איש מנוסה, יש לו רקורד מרשים, הוא גם גיאולוג, לא רק איש צבא, מבצעים מיוחדים, הנה אנחנו מתעסקים בנושא ברצינות, אל תצעקו. ו... אני איש שאומרים לו, מעליבים אותו, שהשתמשו בו כעציץ, זה רק מגדיל את האדרנלין שלי, ואמרתי, אני בא. ואכן באתי, והתמניתי מיד על ידי בוגי, לתפקיד רשמי של יועץ הרמטכ"ל עושה מלחמה באיום המנהרות. בפגישה הראשונה שהייתה לי עם בוגי, הוא אמר לי, יוסי, מה אתה חושב הבעיה? אמרתי לו, דחילק, אני עוד לא הגעתי, איך אני יכול להגיד לך מה הבעיה?
אבל בכל זאת, בניחוש. אמרתי לו, בניחוש, הבעיה איננה טכנולוגית מדעית, אלא בעיה מערכתית. זה נושא לא פשוט, שצריך להאריך אליו נכון. ולא ידעתי את אשר ניבאתי. אוקיי. והנה מה מסלול הייסורים שאני עברתי כשהגעתי לצבא לסייע בידו. בכל המקומות שהגעתי להם קיבלו אותי בצורה הכי עניינית, סייעו בידי, שיתפו פעולה וכדומה. חוץ ממקום אחד שקוראים לו מפאת. הוא הגוף שקימבץ את הנושא של המלחמה באיום המנהרות. הוא לא גוף מבצעי, הוא לא גוף שעסק בפיתוח, אבל מינה אותו, מי שמינה אותו, לעסוק בקימבוץ הנושא. ואני עכשיו אומר, מה שאני מצאתי שם זה דבר נורא, רשלני, לא מקצועי, מתנהל על אש קטנה, ההפך מכל התרבות שאני הכרתי בצה"ל כשהייתי באמן, מפקד היחידה הטכנולוגית 5 שנים. אני באתי ממקום שבו אם היה צורך מבצעי יהודים, איך אומרים, כמו משוגעים, 24 שעות ביממה, הופכים את העולם, נותנים את הנשמה. במפאת ניהלו את הנושא הזה, כמו שאני אמרתי לבוגי, כאילו עוסקים בפיתוח של מכשיר לחורר נייר. אין מילים בפי. עכשיו, במפאת, מהרגע הראשון שבאתי, כל מה שאני אומר כרגע מוקלט, יישמע בריש גלי, ואני מקווה שאחרי המלחמה הבאה תהיה ועדת חקירה. רק תגיד למאזינים, מה זה מפאת? מה פירוש המילה מפאת? תהרוג אותי אם אני זוכר. זה הגוף שעוסק בכל הצד הטרום פיתוחי של מערכות נשק בצה"ל. זה הגוף. עכשיו, הגוף הזה כולל אנשים בעלי רקע שונה, אין לו, זה לא גוף שיש לו ניסיון בפיתוח. אני פיקדתי על 5 שנים ביחידה שעסקה רק בפיתוח. זהו ההבדל, זה יחי ההבדל הקטן. ויש להם תקציבים, כמובן, הם נוסעים הרבה מאוד לכנסים בעולם, יש להם עמדת כוח לחלק עבודות, אבל אין להם בשום פנים ואופן ניסיון בפיתוח של מערכות, אין. נקודה, כיפת ברזל כנראה זה דבר יוצא דופן, אני גם לא מצוי בדיוק איך כיפת ברזל קרתה. ומה שקרה הוא הדבר הבא. מהיום הראשון שאני באתי, הגוף היחידי במערכת הביטחון שהסתירה ממני מידע, אני חוזר, הסתירה ממני מידע, ניסתה להכשיל ניסויים שרציתי לבצע, העלילה עליי בפני גורמים שונים עלילות נוראות, שנודעו לי כמובן במהירות הבזק. כך הגוף שהיה אחרי נושא המנהרות טיפל בעניין. עכשיו כמובן שנשאל, יכול לבוא לשאול אותי מה בעצם היה פגום בנושא של לסכם בכמה משפטים מעבר למה שאמרתי, במה מפאת היה לא בסדר, אז אני חוזר ואומר, מערכת הביטחון מעולם, ולפחות בשנים שאני הייתי קשור לעניין, הרבה מאוד שנים, לדעתי עד שהגעתי לאייזנקוט בשנת 2016, לא נתנה לנושא הזה עדיפות עליונה. לא מינתה לו מנהיג על. לא הבינה שניתן, שהמכון הגיאופיזי לישראל, שהוא גוף לאומי, הוא גוף שצריך להיות שותף למאמץ, ולא להציק להם ולרדת לחייהם. מכיוון שבידי מפאת הכסף, אז הם בודקים את מכון הגיאופיזי, זה פשוט בדיחה. וכמו שאמרתי, אני יכול לספר לכם שבפגישה שהייתה לי עם בוגי ועם חלוץ, זה היה בתקופת כמעט ההחלפה של חלוץ, אמרתי להם את המשפט הבא, תקשיבו, במפאת האנשים עובדים כמו שעובדים פקידים בהסתדרות, שיסלחו לי הפקידים בהסתדרות. אמרו לי, מה זאת אומרת? אמרתי, תקשיבו, הם באים ב-8 בבוקר לעבודה, 8:30, אחרי שהם הורידו את הילד בגן הילדים, ב-10 יש הפסקת שקם, הולכים לאכול בפלים, בצהריים מרימים טלפון הביתה לשאול אם הכל בסדר, ב-4 הולכים הביתה. ככה לא עובדים על בעיה מבצעית. מדובר בחיי אדם. יהרגו אנשים, צריך לעבוד על זה בצורה הכי תוקפנית שבעולם, בצורה הכי מקצועית שבעולם.
אני אתן לכם אולי שתיים שלוש דוגמאות כדי להבין איזה מסלול אני עברתי. שכחתי להגיד, גם ניסו לשחד אותי. ניסו גם לשחד אותי. פשוטו כמשמעו. ו... רגע, מה זה לשחד? לתת כסף? ותצא מפה, תצא מהעניין? אני אתן דוגמה. אתן דוגמה. היה דיון במפאת. בדיון הזה אחד מאנשי מפאת פתאום הסתכל עליי כאילו אני, אגב, הטעות שלי הייתה, אגב, שהוא אליי, כשבאתי לתפקיד, לא באתי עם מדים ולא באתי עם סימון האיתור וכדומה, באתי בבגדים אזרחיים. אז התייחסו אליי כאילו אני אזרח עובד צבא. ובפגישה במפאת, פתאום סגן אלוף, שעדיין אני זוכר את שמו, במפאת, הסתכל עליי, אמר לי, אני לא מבין. מאז שבאת לפה, אני עוקב אחריך, מה מטרת ביקורך פה? אלוהים, אני באתי להתנדב לעזור. אמרתי לו, מה זאת אומרת, אתה לא מבין? הוא אומר, לא. אמרתי לו, תביט, המכון הגיאופיזי משלם לי. כל מה שאני אומר לכם עכשיו, שמירב הפתרונות הם בתחום הגיאופיזיקה, מכיוון שאני גיאולוג ואני יודע מה שאני מדבר, זה נעשה מכיוון שמישהו משלם לי. הסתיימה הפגישה, כל האנשים יוצאים החוצה, אומר לי, האלוף משנה שנהל את הישיבה, תישאר בבקשה. נשארתי. ואז הוא אמר לי, תשמע, יוסי, אני רואה שאתה בחור רציני, ואני רואה שאפשר ללמוד ממך וללמוד ממך. אני עכשיו עושה את רשימת היועצים שיהיה לנו בשנה הבאה. מה דעתך שתהיה יועץ שלנו? מה משמעות העניין? אני משאיר לכל אחד לחשוב. אגב, כשזה נאמר, אני איש מספיק משופשב בחיים. דבר ראשון שעשיתי, חזרתי ודיברתי עם עוזרו האישי של הרמטכ"ל, יואב הר אבן, שהיה בשנים האחרונות מנכ"ל רפאל, וסיפרתי לו את הסיפור, ואמרתי לו, מה אתה אומר? אז הוא אמר לי, מה אתה רוצה שאני אגיד? אמרתי לו, מה דעתך? הייתה בזה הצעה להשפיע עליי, להגיד לי, אני אתן לך עבודה? אז זאת לדעתי דוגמה של ניסיון, להעביר אותי לצד מפאת. אין לי לזה הסבר אחר, אבל אני אתן דוגמה יותר רצינית. מפאת החליטו, זה התפקיד שלהם אגב, וזה לי טענה, שהם צריכים לעודד פיתוח של טכנולוגיות חדשות בישראל. ובביקורים שהם עשו במכון הגיאופיזי, ביקורים שמהם לא יצא דבר, אלא רק הצקה, ובמכון הגיאופיזי רק... התלוננו שמבזבזים את זמנם, הם ראו סנסורים, גלאים, שמשמשים בגיאופיזיקה, שבכל הגיאופיזי עושה לצורך חיפושי נפט, ראו יחידה גלאי, גלאי שגודלו ככוס בירה גדולה, עם יתד, שאלו מה זה, הסבירו להם, נכנסו למחסן, ראו שם 10,000 שכאלה, והבינו שאם משתמשו בגלאים שכאלה, לאורך הגבול עם עזה, לדוגמה, ניתן יהיה ליצור מה שנקרא גדר סייסמית תת-קרקעית, אם מישהו חופר מנהרה לכיוון הזה, הגלאים אלה יגידו שחופרים ואיכן. במקום לקחת המכון הגיאופיזי, שעושה עבודות שכאלה בארץ ובעולם, עושה בדיוק עבודות שכאלה, לצורכי חיפושי נפט, אבל זה בדיוק כמו לעשות דבר נגד חפירת מנהרה, הוא החליט שהוא יפתח גלאים שכאלה בכוחות עצמו במדינת ישראל. אני חוזר, כלומר, במקום לרכוש מוצר שנמצא על המדף ומיוצר בארצות הברית בכמה מיליונים לשנה, שהוא עשוי לפי ספציפיקציות צבאיות, military spec, מה שנקרא, לעבוד בגשם, בבורס, לקבל מכות וכו', הוא החליט שהוא יפתח דבר מה יותר טוב. יש ביידיש, תסלחו לי אנשים שלא יודעים יידיש, אני מיד אתרגם ביטוי, שייקספיר פרטייצ'ט ופרבסר. דהיינו, שייקספיר משופץ ומשופר. והאמירה הזאת מיוחסת לחוג הדרמטי בעיירה בגליציה או באוקראינה, שהלך לעשות, להציג את המלט. אז הם תולו שלט, שהקהל יבין שזה דבר רציני, ולשלט הם כתבו, המלט, שייקספיר, פרטץ ומפרבסר, משופץ ומשופר. כלומר, מפאת החליטו שהם יפתחו במדינת ישראל סנסורים יותר מתוחכמים אשר מייצרים ב-100
במיליונים לכל תעשיית הנפט בעולם. עכשיו, זה לא איזה מין סיפור שקרה פעם אחת, זה קרה שלוש ואולי ארבע פאזות, בכל פאזה כמה שנים, דחפו כסף לגופים שאין לי נגדם שום טענה, חס וחלילה, שניסו לפתח דברמה ונכשלו, שעה שהמדף הזה קיים, בסוף עשו זה שעסקה עם אלביט, אני לא רוצה להרחיב יותר. גוף, אני רוצה, יכולים לבוא להגיד, יוסי, איך זה יכול להיות כל מה שאתה מסבר? זה נשמע בלתי לא יומן כסופר. למה זה קרה? אני אסביר. סליחה, עוד דוגמה. כשבאתי, מטבע הדברים, ביקשתי ממפת דוחות על ניסויים מסוימים שביצעו, והם פשוט לא הביאו לי את הדוחות האלה. והם באו לרמטכ"ל ואמרו, יוסי לנגוסקי פנה אלינו, כתב לנו מכתב שניתן לו ניירות, מי הוא שהוא פונה אלינו? אמרתי אז לבוגי, תשמע, הבאת אותי לכאן כדי שאני אפתור לך בעיית המנהרות, או שאני אהיה פוצי מוצי, אני רוצה, בקש ניירות, זה התפקיד שלי, לא? עכשיו תשמעו סיפור. ביקשתי דוח מסוים, עשו במפאת, שבו פסלו את המכון הגיאופיזי מלפתח אמצעי מסוים. זה נראה לי משונה. אמרתי, תראו לי את הדוח. הסתירו לי אותו. והנה יום אחד אני בביקור בפיקוד דרום, ושם קצין השטח, שבמקרה הוא גם גיאולוג, בחור שעלה מארצות הברית, היום הוא פרופסור באחת האוניברסיטאות, מראה לי דוחות שונים, ושאל אותי אם אני מתעניין בהם, ואני רואה פתאום את הדוח שמסתירים ממני. ואני אומר לו, תודה רבה, אפשר לקחת את זה? הוא אומר לי, ודאי. אני לוקח את הדוח הזה, אני מנתח אותו, ואז מסתבר שהייתה להם סיבה טובה מאוד להסיר אותו. יש לי סדרה של דברים, יותר מזה. אספר לכם עוד סיפור. המכון הגיאופיזי פיתח... רגע, למה, מה הייתה הסיבה להסתיר? מיד, למרות זה שאני גיאולוג, ולא פסיכולוג, ולא איש מדעי התנהגות בני אדם, אני תכף אסביר לך מה דעתי. בכל זאת בגילי למדתי כמה דברים על התנהגות של בני אדם. דבר נוסף, מכון הגיאופיזי פיתח באימון של עצמו אמצעי לגילוי בולענים שמתפתחים באזור ים המלח, שזה בעצם יצירת חלל מתחת לפני האדמה לפני שזה פורץ, שיוצרת אנומליה בדומה למנהרות שיש להם. אני לא רוצה להרחיב את הדיבור. רעיון יוצא מן הכלל. באמת. הם באים ומראים את זה למפאת, ומפאת בכלל לא מתעניינים בנושא הזה. אני בא לחלוץ, שהיה סגן רמטכ"ל, ואני אומר לו, שמע, אני לא מבין. חלוץ קורא למפאת ונותן להם פקודה בנוכחותי לבצע ניסוי מסוים. מבצעים את הניסוי, בתוצאות הניסוי שנעשה בציר פילדלפי, יש ויכוחים. בין גופים שונים, אם זה הצליח או לא הצליח, מפאת מתבקשת לעשות בדיקה סופית, עד היום לא בוצעה הבדיקה הזאת. מה עוד אני צריך לספר כדי להסביר מה החבר'ה האלה עושים? אגב, וכשביצעו את הניסוי הזה, הם ביצעו אותו במקום שהיו בתוך האדמה כל מיני קופסאות, חללים ריקים, מניסוי קודם כדי לבלבל אותנו, לכאורה. עכשיו למה? אורי, יש ביטוי, יש שיר, בא לשכונה בחור חדש. הם מתעסקים בזה 20 שנה, ממזמזים את זה ולא יוצא כלום, ופתאום בא איש, שזה מקצוע, עכשיו אני רוצה להסביר לך למה הדבר דומה. סליחה, שלא ישמע כיוערה. זה דומה לזה שאחד שהוא מנהל מחלקות פנימיות בתל השומר, עם ניסיון של עשרות שנים, מתווכח עם בחור שגמר קורס עזרה ראשונה בצופים. אני לא צוחק דרך אגב, אני יודע שנשמע מזה. והוא אומר לבחור, תשמע, אתה עושה שטויות. אז מה, אנחנו מפאת עושים שטויות? לנגוסקי עכשיו הוא פגע רע. הוא חושף את ערוותנו. אנחנו נראה לו. ואז הם הולכים לאנשים רמי מעלה. ביניהם שני אלופים בצהל. שדיברו איתי, ואני יודע בדיוק מה נאמר להם, על זה אנשי מפת, שניסו להליל עליי עלילות נוראות,
למזלי שני האנשים האלה, לפחות אחד מהם גלגל אותם מכל המדרגות, והאיש השני במשך השנים אמר, בואו נשכח מכל הסיפור הזה. עכשיו, תקשיבו, כשאותי הביאו לנושא הזה, רגע, הביאו תן אותי... דוגמה, תן דוגמה של עלילה. תשמע, עשו אותי לאיש מושחת. על זה יעידו האלופים בצה"ל בוועדת החקירה. מושחת, זאת אומרת מבקש שוחד. אני לא מפרש עכשיו, אני לא אדבר בשמם של האנשים שלהם, שבבוא העת שהם יגידו את האמת, מה אמרו להם. עכשיו, כשהביאו אותי, הביאו אותי לציר פילדלפי. אני אחרי 3 או 4 יממות, באתי ואמרתי, חבר'ה, למה רק ציר פילדלפי? מנהרות יכולות להיות מציר פילדלפי ועד מנרה. למה? מאיפה אתה יודע? אמרתי, אני לא יודע, אבל שכל ישר. אתן לכם דוגמה. אני באפריל 2005 הגעתי לגנץ שהיה אלוף פיקוד צפון, ולזכותו ייאמר שהוא היה האלוף הראשון, השני היה אחרי 15 שנה אייזנקוט, ואין למה שאני מספר כרגע שום קשר לדעות פוליטיות למניעת אי-הבנות, שהקשיב לאזהרותיי, שאל שאלות, קיבל תשובות, ואמר בסוף הישיבה, אני חושב שיוסי צודק. מה אני אמרתי? אמרתי, החיזבאללה, מאפריל 2005, חופרים מנהרות לשטח ישראל. עד 2015, כל אנשי אמ"ן וצה"ל אמרו שאני מקשקש בקומקום. יש על זה הקלטות בטלוויזיות, יש על זה כתבות בעיתונות. כלום. מה פתאום אתה אומר? איזה הוכחה? אמרתי, אין לי שום שכל ישר, עכשיו אגלה לך עוד סוד. כשרק נכנסתי לתפקיד, נכנסתי למקור איסופי סודי ביותר, שקוראים לו אינטרנט. ובאינטרנט הדפסתי את המילה military tunnels, מנהרות צבאיות. ומה אני מקבל שמה? אינפורמציה על מנהרות צבאיות שחשבו מתוך צפון קוריאה לדרום קוריאה. עד לעומקים של 140 מטר, עד לאורך של 5 קילומטר, ברוחב שניתן דרכו להעביר אלפי חיילים בפרקי זמן קצרים מצפון קוריאה לדרום קוריאה. באתי ואמרתי לצבא, למה שהקוריאנים לא ילמדו אותה, את החיזבאללה את אותו דבר? אגב, מה שהיום כולם יודעים שזה נכון, מה שאני אז שיערתי הוא אמת. הוא אמת, זה ברור, זה ידוע. הצהרה הייתה שאייסינג, סליחה, שגנץ, חודשיים אחרי המפגש הזה שכאילו התחלנו לעבוד, מונה למפקד זרוע היבשה, ובזה נגמר הסיפור. אני, כשכתבתי את המאמר לפני כמה ימים שפורסם בארץ, לי יש קרח שבו יש לה 132 מסמכים שקשורים בנושא המנהרות. מתוכם 51 זה פניות שלי, שמרביתן לא נענו בכלל, לגורמים הבאים. אני מקריא. 2 לראש הממשלה, תכף נדבר על זה. אוקיי. 2 לראש הממשלה, 7 לשרי ביטחון, 12 לרמטכ"לים, 5 לאלוף פיקוד דרום, 5 לאלוף פיקוד צפון, 3 למבקר המדינה, 3 למפאת, למל"ל וכדומה. 51-52 פניות. אני אקריא משפט שאני כתבתי לביבי, אגב, ביבי, בוא נשתמש בביטוי, היה עמית שלי בתקופת המבצעים המיוחדים, כשאני הייתי המפעיל של סיירת מטכ"ל במבצעים המיוחדים, ביבי היה חייל והיה קצין, טוב מאוד אגב, לזכותו ייאמר, לסיירת מטכ"ל. וקיימנו קשרים חברים הרבה מאוד שנים. אני מקריא מה שכתבתי לו מסמך מ-2010, 23 לפברואר. מסמך שכתובים עליו כל הגורמים שעסקו בקבלתו והנחתו על שולחנו של ביבי, שלא יקרה שיגידו שהוא לא הגיע. אני מקריא משפט אחד, והמשפט כתוב, אכן לא יאומן, אך אלה הן העובדות המתועדות בידי, ואני תפילה שלא אזדקק לסיגן לפני ועדת חקירה עתידית. למכתב זה שבו אני מזהיר את כל האזהרות שבעולם,
שאני כותב שעם האזהרות שמבוססות על ידע והבנה מקצועית, אלה דרכי פעולה מבוצעות על ידי האויב וכולי, צירפתי מכתב בכתב יד שכתוב בו, מכתב רשום כתוב, לביבי שלום במצורף מסמך רשמי אליך, כל מה שנאמר בו מדויק לחלוטין, אכן לא יאומן כי יסופר, אך אלה הן העובדות. בתקווה כי טיפולך יצליח להניע את העגלה. בברכה חמה יוסי. על זה קיבלתי את התשובה הבאה. מעת ראש ענף פניות הציבור. מודה לי מאוד על מכתבי ומאחלת לי כל טוב. אבל, אוקיי? בשנת 2014 כתבתי שוב פעם מכתב. אני מקריא את המכתב הבא. בבקשה. המכתב השני שכתוב בכתב יד, כתוב על הדואר רשום אישי, מי חתמה, איזה פקידה, מתי קיבלה וכדומה, ואני כותב לו ככה, לביבי שלום רב, ליבי שותה דם למראה אירועי המנהרות, שאינם התגשמות חלומותיי הרעים, ודותם חזרתי והתרעתי מערכת הביטחון כעשור שנים, מאז שימשתי בהתנדבות, כועס הרמטכ"ל למלחמה באיום המנהרות. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד דבר אחד חשוב מאוד. אחת הטענות המרכזיות שלי, אולי הכי חשובה בכל, ומשום מה, בלעת הדיבור שלי עכשיו, לא הזכרתי אותה, היא העובדה הבאה. במפאת, כל פונקציונר שאחראי למדור או למחלקה וכדומה, מתחלף כל שנתיים, במקרה הטוב שלוש. דהיינו, אם מוצאים מגד שריון מוכשר, שאולי גם סיים לימודי אלקטרוניקה, אבל לא עסק בפיתוח, ועושים אותו ראש בדור כלשהו, הוא אחרי שנתיים עוזב את התפקיד כדי להתקדם. כלומר, מי שמחליף אותו מתחיל ללמוד את הניסוי מחדש. כלומר, עקומת הלימוד נקטעת כל שנתיים. עכשיו אני אגלה לך סוד. ביחידה שאני פיקדתי עליה, 5 שנים, בא בן אדם, הוא משרת משם 30 שנה עד שהוא יוצא לפנסיה. ואז ישנה עקומת לימוד של אנשים ברמה שאפשר להגיע למאדים. כלומר, הגעתי למסקנה של שכל ישר ושל ניסיון חיים, שהמפתח הוא להקים מנהלת, והצעתי מבנה, והפצתי אותו בכל העולם, שהוא יהיה אחראי לכל נושא המנהרות מכל ההיבטים. המחקריים, המדעניים, ההדרכתיים, המבצעים, וכולי וכולי וכולי. כדי שתהיה עקומת לימוד שתפתח כמה יותר שנים. זה הדבר שהכי הפעיל את מפאת, כלומר, יוציאו להם את הבייבי. יוציאו להם את הבייבי. ואני כאן כותב לביבי, כל שנותר לי להוסיף הוא, כי אשמח מאוד להתנדב ולהנהיג את מיזם נושא איתור המנהרות, שימשיך להיות עוד שנים רבות איום, אסטרטגי על מדינת ישראל. עוד מילה. תמיד, העיסוק, שתי מילים בעצם. אחת, אני בכל הדוחות שהגשתי כבר מ-2005, אמרתי, כל מי שחושב שמחסומים יוכלו למנוע מעקף או פריצה שלהם, שוגה. אין דבר כזאת, אין חיה כזאת, אין מחסום. וב-2018 פרסמתי מאמר בארץ, שהכותרת שלו קו מז'ינו 2018. ולמי שלא יודע, קו מז'ינו זה קו של אורכו היה כמעט 400 קילומטר, שהצרפתים בנו לפני מלחמת העולם השנייה, בהנחה שהגרמנים לא יכולו לפרוץ אותו, אז הם באמת לא פרצו אותו, הם פשוט תקפו אותו. וזה מה שאני ניבטתי שיקרה לנו. אז זה דבר אחד. דבר שני, אני גם הצעתי את המבנה שאני מספר לכם כרגע. אני מניח, עכשיו, למה הם עשו את זה? איך זה שכל מערכת צהל, שרי ביטחון, רמטכ"לים, אלופי פיקוד וכדומה, לא ענו לפניות שלי? והתשובה היא אחת. אני לא רוצה להזכיר שם, אני יודע מהו השם, אבל לא רוצה להזכיר את שמו. היה מי שהיה ברמה גבוהה של רמטכ"ל, שנתן הוראה לא להתייחס למה שאני מראה. זאת למה? אני אספר. אחד הרמטכ"לים, בהחלט. אני אסביר. אתה יודע מה, לכם זה עד הסוף.
כשמפאת התחילו להניח לי מוקשים וכדומה, אני פניתי לבוגי ואמרתי, לא נותנים לי לעבוד, מנסים להכשיל אותי, מסתירים ממני מידע, ואחר כך עוד באים בטענות שאני מתנהג בחוסר נימוס. הנושא ייבדק. אחרי 3 שבועות, בא אליי יואב הר אבן, ואומר לי, הנושא, טענתך נבדקה, אני אומר, כן, והתשובה היא, אתה שוגה, אין שום, כל טענותיך, עורבא פרח. אמרתי, עורבא פרח? מי בדק? ראש מפאת. כלומר, אני מאשים את מפאת, בזה שהיא מנסה להכשיל אותי, ומונעת ממני לעבוד, ובוגי מטיל עליהם לבדוק את עצמם, והם אומרים שהכל בסדר. מה אני עוד יכול לומר? מה אני עוד יכול לומר? ואז אני יצאתי החוצה, אמת, שריר וקיים, והתחלתי לומר במקומות שונים את מה יהיה אמת. ומאותו רגע הפכתי לאויבם. כלומר, 50 פניות שעשיתי בכל הרמות שאני אמרתי, נדחו כאילו אסור לדבר איתי, אני עם צרעת. אבל, כמובן שמדי פעם היו פאולים. לדוגמה, קצין הנדסה של פיקוד דרום, יום אחד הגיע למכון הגיאופיזי כדי לראות דברים שאמרתי לו שכדאי לו שנראה. הוא ראה את זה, הוא אמר לי, שמה זה לא יאומן, זה מדהים, הם חופרים מנהרות ואין לנו פטנט, אנחנו נייט. אמרתי לו, אתה תראה שזה כבר לא ראה לו להמשיך עם זה. וכך קרה. זה מקרה מתועד, זה לא סתם אני מספר. אני לא סתם אומר דברים קשים. עכשיו ככה, בשנת 2000 ו... איך אומרים, גם פלדה מתעייפת. בשנת 2016. אגב, הופעתי לפני ועדת חוץ וביטחון, ועדת ביקורת המדינה, נתתי לכולם מצגות מסודרות, פאורפוינט בצבעים, 1,000 לילה ועוד לילה, לא עוזיז לאיש כלום. כלום. כוח המסע שנעשה על זה שאני איש מקצוע שדובר אמת ומגלה שהם עושים שטויות, היה יותר חזק מכל דבר אחר. ו... ב-2016 פניתי לנשיא מדינת ישראל רובי ריבלין. רובי ריבלין גדל בירושלים 50 מטר ממני. אני גדלתי ברחביה, בית מולי גדל רובי, צעיר ממני ב6 שנים. הרמתי לו טלפון, אמרתי לו, אגב, הוא היה גם עוזר קצין המודיעין של החטיבה הירושלמית, שהייתי מפקד הסיירת הירושלמית, במחל ירושלים, והיינו בידידות כל השנים, ואמרתי לו, רובי, אני מבקש שתיפגש איתי דחוף. קיבל אותי מיד, סיפרתי לו, כעבור יומיים קיבלתי טלפון, אייזנקוט רוצה להיפגש איתך. כלומר, מי שבעצם פרץ את המחסום שיסרו סביבי, היה רובי ריבלין. שאמר לו, תשמע, יוסי לנגוצקי הזה בין השאר, גם גילה את זה תמר, הוא איש רציני, אני מכיר אותו מיום שהוא נולד, הוא איש הכי רציני. הוא בעל פרס ליטור המופת, הוא בעל 2 פרסי ביטחון ישראל, איך אתם מתייחסים אליו? ונפגשתי עם אייזנקוט. פגישה ראשונה עם אייזנקוט, אני חושב שהוא די... הוא לא האמין לי, למה שזה באמת סיפור שקשה להאמין. אבל הבאתי תיעוד, והוא גם שלח תת אלוף שלא אזכיר את שמו, אליי הביתה שישבתי עוד כמה שעות, ועבר כמה שבועות בפגישה ראשית, אייזנקוט הזמין אותי 2 או 3 נוספות, כדי לספר לי מה עושים ולשמוע את דעתי. כלומר, פעם ראשונה, אחרי 15 שנה, היה מישהו שהיה פתוח להקשיב, והבין שאני בא ממקום חיובי. בדצמבר 2019, שאייזנקוט כבר היה משוחרר, הוא נתן לי מגן עם מתנה, ואמר לכתב ידיעות האחרונות, שתרמתי תרומה מאוד משמעותית וכדומה, אבל לא זה הנושא שתרמתי או לא תרמתי, אלא לזה שלקח לי 15 שנה להעביר את המסר. ואני אולי אגיד 2 משפטים מה שאמרתי לאייזנקוט. אמרתי לו, תראה,
אתה רמטכ"ל, אתה מתעסק בזה? סגנך מתעסק בזה? אלוף פיקוד העורף מתעסק בזה? סגנו מתעסק בזה? מפקד האוגדה מתעסק בזה? מפקד החטיבה מתעסק בזה? כולם מתעסקים בזה? אף אחד לא מתעסק בזה. אי אפשר לפצח נושא שאיננו צבאי בכלל בשיטה הזאת. אז אמרתי לו, היום כולם כבר מכירים את השם אופנהיימר בגלל הסרט אופנהיימר. אמרתי לו, אייזנקוט, איפה אופנהיימר? אז הוא אמר לי, מה אתה מדבר? אמרתי, אופנהיימר, כשאמריקאים רצו פצצת אטום, הם לקחו מדען שקוראים לו אופנהיימר, ואמרו לו, מה שאתה רוצה, רק תעשה. איפה אתם לקחתם מישהו ואמרתם, תעשה את סיפור המנהרות, עד שלא תמצאו משוגע כזה, זה לא יקרה. שכחתי אולי להזכיר, כשהצעתי להקים מנהלת מנהרות ב-2005, הבאתי רשימה של 10 אנשים, כל אחד תותח בתחומו, שאמרו שהם מוכנים לבוא ולעזות את העבודה הזאת, לא כיועצי, לא כנותני עצות, אלא ממש לעשות את זה. ביניהם היה עמנואל סקל, שהוא אלוף, ושהוא היה גם גיאולוג, גיורא זורע שפקד סיירת מטכ"ל, מהנדסי קידוחים, מהנדסי סלעים, מומחים לחומרי נפץ וכדומה. והאנשים האלה אמרו, אנחנו יכולים לבוא ולעשות את זה. לא קיבלו את ההצעה, חס וחלילה. תביט. אני לא רוצה לומר אפילו מילה אחת על מה שקורה היום בנושא המנהרות, במידה רבה גם מכיוון שאין לי שותף סוד, אבל גם אם הייתי יודע, אני לא חושב שאני צריך לומר בשידור, אבל אני יכול להגיד את השורה התחתונה. הלכנו בברוך גדול מאוד. ואני אסביר, זה לא, אני לא עוזר לאף אחד בזה שאני אומר את זה. תראו, אני מתרשם שמערכת הביטחון, מאז שפרצה המלחמה, ואולי גם קודם לכן, שיפרה את מאמציה בנושא הזה, בוודאי שלה גם כל מיני הישגים וכדומה. אגב, שכחתי להגיד שאחת ההמלצות שלי, היו שצריך, שגיאופיזיקה זה כלי עבודה מרכזי, שצריך לעבוד איתו, אם לא הזכרתי את זה. אין כל ספק שהיו מתקדמים ועושים דברים שלא עשו במשך 15 שנה. אני רוצה לומר עכשיו פה, בצורה ברורה, בדוח הראשון שלי ב-2005 שכתבתי, דיברתי על מנהרות לוגיסטיות, מנהרות הגנה בעזה. יש לי הקלטה של רעיון עם דן מרגלית מ-2010, שבה אני מזהיר בפני עזה תחתית. עכשיו אנשים אומרים שדיברתי רק על מנהרות חטיפה. לא נכון. אני הזהרתי גם בפני ערים התחתיות. תראו מה קורה. בגדול, בכל מי שקורא בעיתונות יודע, אני לא מגלה שום דבר. נעים על פני השטח, מגלים נקודות חדירה מפני השטח אל, תארו לעצמכם שמתחת לעזה או מתחת לדרום לבנון, יש עיר, חניון מספר 1, חניון מספר 2, חניון מספר 3. כלומר, בגבהים שונים, זה מעל זה ישנם מנהרות. מי שמסתובב על פני השטח ומגלה פיר, אפשר להשתמש בחור של הפיר, להחזיר פנימה חומר נפץ, מים, אני לא יודע מה. במקרה הטוב זה פוגע בחניון הרדוד, זה שקורא לפני השטח. אבל מה אם המנהרה שנמצאת עוד 15 מטר יותר עמוק, ובמנהרה שנמצאת עוד 40 מטר יותר עמוק? נדה. ומשום כך, לא שאני יודע, אין לי שמץ של מושג, אני משער מה שנקרא, איך אומרים, סתם בשכל ישר של פלאח. המנהרות, בעומקים הגדולים, יכולות לשמש למחבור, אם לא למעלה מזה, של מאות רבות, אם לא אלפים, של לוחמים, גם בעזה וגם בדרום לבנון. שומר פתאים אדוני. כל זאת מכיוון שבמשרד הביטחון, כולל אנשים אחרים שהייתה להם הזדמנות להגיד, רגע, אולי נדבר עם יוסי, אולי סתם מספרים סיפורים, אולי הוא צודק, זה לא קרה.
עד לכאן, ואם יש לך שאלות, אני אשמח לענות. אז בעצם, אבל כל מה שאתה רצית בעצם זה להקים איזשהו מרכז עם אנשים רציניים, מקצועיים, שיחקרו את העניין, ואז הייתם מפתחים כל מיני שיטות איך לקבל מידע ואיך להילחם בזה, אבל בלי המרכז הזה בעצם אי אפשר היה להתקדם. אין לך... נכון, אני מסכים. אין לך היום הצעה מה לעשות, אלא ההצעה שלך מה לעשות זה ללמוד את זה באופן רציני. זה בעצם ההצעה שלך. נכון, אבל תרשה לי להוסיף בכל זאת כמה אלמנטים. כדי שיעבדו על נושא ויפתרו אותו, צריך להגדיר שזה חשוב. ואם מערכת הביטחון לא כוללת את איום המנהרות כנושא של איום רציני, אז לא עובדים עליו ברצינות. דבר ראשון, דבר שמעולם לא עשו, למיטב ידיעתי, אולי בשנים האחרונות. דבר שני, כשעובדים על נושא חשוב, בעל עדיפות עליונה, עובדים מסביב לשעון כמו משוגעים, ולא כמו פקידים בהסתדרות, כמו שהתבטאתי. אוקיי? דבר שלישי, כשנכנסים לנושא שאיננו בתוך תחום ההתמחות הצבאית, תאר לעצמך שבית חולים בלינסון יש רעיון לפתח זה מכשיר לפיתוח מוח. אז מה, הוא יפנה לצבא שיפתח את זה? לא. הוא יפנה לאנשים שתתקים בניתוחי מוח. נכון. אז אותם פקידים, סליחה לביטוי המעליב, במערכת הביטחון, שיושבים על התקציבים וכדומה, בידם הכוח, לא נתנו לגופים המקצועיים, יש לו מכון הגיאופיזי, גוף ברמה בינלאומית, להיות שותף למאמץ הזה, אלא ראו בו מישהו שאפשר לשחק בו, לתת לו או לא לתת לו. זה הדבר השלישי. אוקיי? ועוד ועוד, כלומר, גם לדברים שנראים כרגע פריפריאליים, הם חשובים כדי שאותו גוף שאני אמרתי צריך לעבוד, יצליח. אגב, שהייתי אצל אייזיקוט באחד הפגישות, הבאתי לו את המרשם שהצעתי להקמת הדבר הזה, והוא שאל אותי אם הוא יכול לקבל את הנייר. צחקתי, אמרתי, בוודאי, זה בשבילך. אם כתוצאה מזה, נדמה לי, אני זהיר, הקימו גם בפיקוד צפון וגם בפיקוד דרום, מה שנקרא מעבדות. עדיין אני משוכנע שהקמת גוף שהיה מתעסק בזה, ועובד עליו ברצות כל כך הרבה שנים, הייתה מביאה לכמה פתרונות. תביט, אני התמחיתי, מה זה נקרא מבצעים מיוחדים? מה זה נקרא מבצעים מיוחדים? מה זה נקרא אמצעים מיוחדים? זה לעסוק בדברים שנראים כאילו בלתי ניתנים לעשייה. בזה אני התמחיתי 10 שנים. זאת הייתה המומחיות שלי. מה שסיירת מטכ"ל, ומה יחידות הטכנולוגיות שמשרתות אותה, עושות את דברים, יכולים להגיע למאדים, אני לא מגלה סודות עכשיו. תיכנס באינטרנט, מה זה יחידה 8-1, או מה זה ממצאים מיוחדים. אמרתי לך, יש לי נכד שם. נעשה מן הכלל, תשאל אותו, הוא לא יגיד לך כלום. אנחנו נפגשים פעם בשבועיים לארוחת ערב ביום שישי. אז כן. על מה אנחנו מדברים? כן. אני מקווה שהוא לא אומר לך מה שאסור לו לומר. לא, הוא לא אומר, הוא זהיר. לא, אני שוחק. תשמע, אורי, שני הנושאים האלה שאני דיברתי, תראה, לאחרונה אני שומע הרבה מאוד בטלוויזיות למיניהם, כל מיני לשעברים, לא לשעברים, ופרשנים מקצועיים, כתבים צבאיים, מדברים על נושאים, תאמין לי, שהם לא מבינים בהם דבר, אבל הם יודעים, אין דבר שהם לא יודעים, והם מדברים על כל דבר. אני נשמע קצת סרקסטי, אבל אני מתכוון למה שאני אומר. אני לא דיברתי פה על דברים ששמעתי ואולי וקראתי בעיתון. אני דיברתי פה על שני נושאים שהתעסקתי בהם פיזית במשך עשרות שנים. וכל מה שאני אמרתי מדויק ומתועד. אגב, מספר פעמים כתבתי לאנשים הנוגעים בדבר את המשפט. שכחתי, זה מזכיר לי משהו. שאני מקווה, כך גם כתבתי לביבי. שכחתי דבר נורא חשוב. ב-2014, שכתבתי לביבי שדמי נשפך וכדומה, ולא קיבלתי על זה תשובה,
כנראה, אבל הכנראה הזה הוא בטוח. פנה ביבי לראש מל"ל, לאלוף יעקב עמידרור, ואמר לו, תשמע, תבדוק למה קורה בנושא המנהרות. ועכשיו, מכאן, הקטע שאני מספר הוא קטע שאני מעיד עליו, לא השערה. יעקב עמידרור, שאני מכיר אותו, יוצא מן הכלל מהתקופה הצבאית, שאני הייתי אלוף משנה, הוא היה סרן על כל המשתמע מכך, והוא היה ידידי, לכאורה, נתבקש לכתוב מסמך על נושא המנהרות. והנה אני קורא בעיתון, שהאלוף עמידרור בדק את נושא המנהרות והגיש לראש הממשלה דוח שהכל בסדר. טלפנתי למר עמידרור, סליחה, לאלוף עמידרור, ראש המל"ל לשעבר, אחד מחכמי הדור, ואמרתי לו, עמידרור, איך כתבת דוח על המנהרות ולא פנית אליי? אני הייתי הרי יועץ הרמטכ"ל עושה מלחמה במנהרות, ודיברתי על זה בטלוויזיה וכדומה, מה הוא ענה לי? יוסי, אני בטלוויזיה רואה רק מערבונים. אני רוצה שאני מוכן להיכנס למכונת אמת ולהעיד שככה העיד האלוף עמידרור בנושא המנהרות לשאלה ששאל אותו קולגה שלו לשעבר. שמע, שמע, רגע, עמידרור. עוד לא גמרתי. בהרבה מאוד מהמכתבים אני כתבתי את המשפט שאני מקווה שהנושא לא ייחקר בעתיד על ידי ועדת חקירה. אז למרות כל הניסיון שלי בחיים, עשיתי כמה תפקידים, ניהלתי כמה חברות וכדומה, מסתבר שאני הייתי נאיבי. ב-2016, האלוף יוסי בחר, עמד בראש ועדת חקירה שעסקה בנושא צוק איתן, כולל המנהרות, והוא לא הזמין אותי לוועדת החקירה. הרמתי לו טלפון, אמרתי לו, יוסי בחר, איך אתה לא מתבייש? איך אתה לא קראת לי? אה, באמת, תיק אלמם, מה הוא ענה לי? כלומר, גם הוא קיבל הנחיה להיזהר ממני. מה עוד אני יכול לומר? היום ונורא. כלומר, בשתי ני, שאני אספר לך, אני אסיים את זה בסיפור, אני אוהב סיפורים ובדיחות. הסיפור הוא כלהלן. כשאני הייתי ילד, פעם הייתי ילד. בטח. הרי פגשת את אבא שלי, חבר של אבא שלך, לא? נכון, אבא שלך ואבא שלי, שניהם עבדו בים המלח. כן. בצפון ים המלח, נכון. כשהיית ילד? סליחה? אני מזכיר איפה לך, הייתי? התחלת את הסיפור כשהיית ילד. שמה? אתה עכשיו הולך לספר לי סיפור. כן. כשהייתי ילד, אמא שלי שלחה אותי לחיית שבשכונה לתקן מכנסיים. לחיית קראו אבו שדיד, עד היום אני זוכר, ברחוב דוד ילין. באתי אליו, ישבתי, ואז נכנס אליו איזה יהודי ואמר לו, אדון אבו שדיד, אני רוצה לקנות חליפה. אתה עושה תיקונים, אבל אתה מבין בכל זאת מה אתה מייעץ לי לעשות. אז אמר לו, תלך לאובגה. זוכרים כולם אובגה? זוכר. תלך לאובגה, תראה חליפה. אם הוא מוצאת חן בעיניך, תמשוך כפתור. אם הכפתור לא נופל, יש על מה לדבר. אבל אם הכפתור נופל, אל תיגע בו. אני לא מכיר את כל צה"ל מאז שעזבתי את הצבא. גם אז לא הכרתי את כל צה"ל. אני הייתי אז גם כנראה במה שנקרא שמורות טבע. אבל אני משכתי שני כפתורים. אני משכתי, שניהם נפלו. ואת הסיפור, איך הם נפלו, סיפרתי לכם עכשיו. אז בוא לסיכום, אני אספר לך סיפור. היה אירוע שנקרא מנהרות הכותל, ובעקבות מנהרות הכותל היה איזה, בקבר יוסף היה איזה אירוע. והאירוע הזה הייתה איזו יחידה, התקדמה לקבר יוסף, הרגו שם כמה אנשים, ואני כתבתי על זה, כמו שאתה מכיר אותי הרבה שנים, כתיבה ביקורתית. מקבל טלפון ממי? מיועץ שר הביטחון, או מזכיר שר הביטחון. נו, שר הביטחון, לא נפלתי מכיסאי כשהוא מונה, שזה איציק מרדכי. אבל מי היה עוזר? יעקב עמידרור. מתקשר אליי יעקב עמידרור
ואומר לי, דוקטור מילשטיין, מה כתבת? זה לא בדיוק, ביקש ממני שר הביטחון להתקשר אליך וכולי. אמרתי לו, יעקב עמידרור, גם אתה קרנף. הרי זה היום ונורא מה שהיה שם. מה שהיה שם, כל העולם רואה כמה זה היה שטותי, כל הסיפור הזה. אני לא יודע אם אתה זוכר את הפרשה הזאת, אבל היה נורא. אז אתה עכשיו מתקשר אליי, הפכת להיות בסוף איזה מין קרנף או דובר של שר הביטחון? אז הוא אמר ככה, הוא ראה שאין לו עם מי לדבר, ניתק את הטלפון. ולא ניתק, כבר שלום או משהו כזה. בקיצר, המדרור תשמע, הזה, זאת התנהגות יהירה ברמה האסטרטגית. אם כך מדבר ראש מל"ל, למי הוא אומר את זה? לי? אני לא רוצה לספר יותר איך עזרתי לו בכמה קטעים אחרים בחייו, כדי לא להפוך את זה אני עזרתי לו מאוד בקטע מסוים שלך, וזו הייתה התנהגות נוראה. שלי הוא מעיז להגיד אמירה כזאת, שחצנית שכזאת. טוב, נעזוב את זה. לא, פעם אחת היה כנס בירושלים, איזה כנס, ואני כבר לא זוכר מי ארגן אותו, היה כנס על איזה נושאים של הפקת לקחים או משהו כזה, הזמינו אותי, אל תחשוב, לא מזמינים הרבה, אבל שם הזמינו אותי. מי דיבר לפניי? יעקב עמידרור. עכשיו אני שמעתי אותו, דיבר קשקושים, אמרתי לעצמי, אני אספר לכל העולם את האירוע הזה שהוא היה מזכיר ראש הממשלה, שר הביטחון, וכמובן סיפרתי מה היה באירוע עם קבר יוסף וכולי. הוא נדלק ונשתגע, ולא בזמנו הוא עלה על הבמה והתחיל להשתולל והכל. ומאז כמובן אני מניח שבכל מקום שאפשר שם לי רגל. אבל תשמע, תשמע, עמידרור, במה שאני כרגע סיפרתי, נחשף, ואני שמח שאני עשיתי את זה. זה בושה וכלימה מה שהוא עשה איתי אז, אני קטן עליי להיעלם ממנו, אבל זה מעיד על האיש. אתה תשמע, דבר כשאתה עושה את זה, תוציא, יש לי לך בקשה. כל הדיאלוג הסופי שלנו, תוציא אותו. תסיים בזה שהוא אמר לי, רואים, אני לא רואה אלא רק מערבונים. אנשים מספיק אינטליגנטים כדי להבין את המשמעות של העניין. מה, אני לא יכול עבור להוציא. שמרות. אני לא עורך את זה, אני שם את זה כמו שזה, אין לי אפשרות להוציא. לא, אבל זה שהוא אמר לי, אין מערבונים, אני מוכן להיכנס למכונת אמת. תשאיר את הכל, מה זה חשוב? מה אני... הרי מה שדיברנו עכשיו זה מה שאני סיפרתי, לא מה שאתה סיפרת. אז תן, תשאיר את זה. אוקיי, אפשר להגיד ערב טוב? אפשר להגיד, אתה שמע, אתה נראה מצוין, ומדבר מצוין, כמה אתה כבר? נראה מצוין, בין כמה אני אהיה? אתה, אם אתה אמרת שאתה, כמה אמרת קודם, אתה 6 שנים יותר ממישהו, על מי... אני חגגתי לפני חודש 90. זה מה שרציתי להגיד, קראתי בעיתון או באיזה מקום, שחגגת 90. נו, אוקיי, יוצא לא חשוב. מן הכלל. יאללה, מתי, איפה אפשר יהיה לראות את זה, אם אני רוצה להגיד לאנשים, תשלח לי קישורית. אני אשלח קישור, תוך יומיים, תוך יום יומיים זה יהיה. יוצא מן הכלל. מה אתה חושב על הרעיון, איך הוא היה? היה מצוין, מצוין. תודה רבה. ביי. ביי. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.